אבשלום, אני לא אתקשרת, למה? מה יש לך להגיד לכבוד יום חג אני העצמאות? רוצה להגיד לך, אתה באופן אישי חג שמח, שיהיה לך הרבה בריאות. אני אוהב אותך. אתה אדם שיודע לחיות וזה דבר חשוב מאוד. ואני כיף לי לראות את איתן ואת פרעו ואת כל החבר'ה מחייכים וצוחקים ואת ונהנים. אלסיה, ותזכיר לי שמות, ואת אלסיה תמרה וסימה וסימה וכולם. שיהיה לכולנו חג ויקטור שמח. ויעקב חג שמח, אני אוהב אתכם. ושולי. אין כמו הלאביו. אין כמו הלאביו, זה הפתגם של פפיטו. אין, הלאביו. זה פפיטו הבעל הבית שלו. אחר כך מקלחת וזהו. לא, אבל אצלך זה... כולנו. תתחיל. מה זה תתחיל, אימא'לה? למה אתה? תתחיל. אמרתי, תברך. ואני אומר שוב, חג עצמאות שמח לכולנו ולמשפחתנו ולכל עם ישראל, כפר עליך, שיהיה לנו שמחה בלב, אוויר משוחרר, כזה אימא'לה, כן. באיזה שיר עכשיו? רגע שקט, באיזה שיר אתה מקדיש לנו עכשיו? לא, כרגע לא, אני בקושי מדבר. יוסי, נו, חייב, יוסי. חייב לסר... לא עכשיו. חייב לסר... לא, זה עוד מוקדם. איציק? אתה לא אוהב אותי. רגע, סוכר אין חכו. לא. יוסי, אתה לא אוהב אותי. איציק, רב אללה שלך. מה, אתה נורמלי? אתה רציני? בית אחד, לא, דחל הקפה, נראה. תקשיב, יוסי, בית אחד. יוסי, בית אחד לפני הקפה, נו. שלום קפה, אתה קפה, ומי עוד קפה אמר? אני. לא יכול. ואתה קפה. טוב, כמה סוכר? טיפה. חג עצמאות שמח לעם ישראל. אנחנו צריכים לשבח את החיילים שמסרו את נפשם במותם, ציוו לנו את הארץ הזאת. אנחנו גם לא נשכח את הקדוש ברוך הוא שעזר לנו ויעזור לנו. בעזרת השם עם ישראל יעשה ויצליח, והשם עלינו ברחמם ירוויח. אמן. עכשיו תגיד לי, אתם באתם, אני מבין, לחגוג כאן היום. אנחנו באנו לחגוג איזה 50 נפשות. אתה יודע מה השעה עכשיו? השעה עכשיו 8. 8, ואיפה הבונה? הבונה בדרך. הבונה בדרך. והאינג'רה? האינג'רה גם בדרך. והרוטב? רוטב יש פה על האש, יש פה כבש. והטלה? טלה, הבן אדם יודע דברים, אני רואה. אתה מתכוון אליי שאני יודע דברים? יודע דברים, כן. נו, אומרים דננה. יש לנו שכן טיפי. כן. אז אנחנו נהנה בעזרת השם. בעזרת השם. הכל בזהירות. יאללה, על הכיפאק. יהיה שמח. תענו. זה בלי סוכר, אני לא יודע כמה לשים לך, אם אתה רוצה יש לך שם סוכר. כן, זה קביץ. הנה, בבקשה, בוא תשים לך. תודה. בוקר טוב. בבקשה, בוקר טוב. מה יש לך להגיד לעם ישראל ביער חולדה? עם ישראל, יום העצמאות שמח, תראה כמה אנשים יש פה כל כך מוקדם בבוקר, שיהיה לכולם חג שמח, תעשו הרבה מנגלים, תאכלו, תהנו, תעשו חיים, כי חיים פעם אחת. לחיים. לחיים, לבריאות. יום טוב. אחלה יום. ימים לבנים חולפים לי ואת שם בנערים ילדונת את עדיין קטנה עוד יבואו ימים שתשובי אל חיקי ותמרי לבנים חולפים לי ואת שם בנערים זה נראה לנכדים. יללות קדומים חולפים לי ימים לבנים חולפים לי ואת שם בנערים
פם פם, טוק טוק טוק, יאללה, יאללה, יאללה.